שלום לכם. לפני כמה שנים הוזמנתי להשתתף בדיון חינוכי בפני מורים ומורות במרכז הארץ, תחת הכותרת הצלחה וכישלון בחינוך לערכים, שהתקיים בעקבות אירוע מוסרי קשה מאוד שהתרחש בבית הספר וזעזע את כל מדינת ישראל. כשהדיון נגמר, ישבתי במשרד של המנהל, והוא שפך בפניי את הרגשות שלו. הרבה שנים הוא אמר לי, אני עוסק בחינוך, התמודדתי עם לא מעט מקרים, חלקם קלים וחלקם קשים יותר, אבל עם אירוע כזה, אהרון, ועוד אצלי בבית הספר, אחרי כל הערכים שאני מנחיל לתלמידים שלי, את האמת הוא אמר לי, אני לא ישן בלילות, ולא שאני תמים, אהרון. יש לנו הרבה מה לשפר, אבל אירוע כזה, זה לא פחות ממייאש. אתה צריך להבין אותי. לא מדובר בפרחחים, אהרון, מדובר בילדים, מה שנקרא ממשפחות טובות, מבוססות, ערכיות. מהי? יש בחינוך מרכיבים שהם מעבר לשכל, מעבר להיגיון? אני לא יודע, אמרתי לו, אני מבין את הצער שלך וגם את התסכול, אבל אני לא איש חינוך, ולכן אני לא יודע להסביר את האירוע הזה בצורה נקודתית. אבל מה שאני כן יכול להגיד לך זה, שעל פי תורת ישראל, לחינוך יש הרבה שותפים, חלקם גלויים וחלקם סמויים, ושהחלקים הסמויים משפיעים על החינוך לא פחות ואולי אפילו יותר מהחלקים הגלויים. ואיפה זה כתוב בתורה? הוא שאל אותי, אני הרי מכיר את התנ"ך. בפרשת השבוע אמרתי לו. בפרשת כי תצא, התורה עוסקת בסוגיית בן סורר ומורה, שהיא פרשה סתומה מאוד מכמה סיבות. א', כי כדי להיות בן סורר ומורה צריך להיות מאוד כישרוני, צריכים להתקיים כל כך הרבה תנאים עד שחז"ל כתבו בתלמוד שבן סורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות. ומה שהכי מפליא בסוגיה הזאת הוא שלמרות שבדרך כלל התורה דנה את האדם לפי מעשיו שבאותה שעה, בבן סורר ומורה זה סיפור אחר. שם כתוב שהוא נהרג על שם סופו, כלומר הוא לא נהרג על מה שהוא עשה, אלא על מה שהוא יעשה. וזה מקרה ייחודי שאין לו מקבילה משפטית בכל התורה. ובדיוק בגלל זה אמרתי למנהל, שאלו חז"ל, אם בן סורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות, אז למה נכתבה המצווה הזו בתורה? והתשובה שלהם מפורסמת מאוד, אבל היא לא פחות ממוזרה. הם אמרו, דרוש וקבל שכר, כלומר תלמד, ותקבל עוד שכר של לימוד תורה, אלא שכאן בדיוק אמרתי למנהל, יש שאלה. איזה שכר מקבלים על לימוד של מצווה שלא ניתן לקיים אותה? וחוץ מזה, אם מצוות בן סורר ומורה לא הייתה כתובה בתורה, מה חסרות מצוות מעשיות בתורה שאפשר גם לדרוש אותם וגם לקיים אותם וגם לקבל עליהם שכר? והתשובה פשוטה. באמירה דרוש וקבל שכר, חז"ל מבקשים ללמד אותנו שהמקרה של בן סורר ומורה נכתב בתורה כדי לתת לנו שכר חינוכי, כדי ללמד אותנו כמה יסודות בחינוך. הם מסכימים שבן סורר ומורה הוא מצב כמעט בלתי אפשרי, אבל הם קובעים שאם נלמד את הפרשה שלו, הסיכוי שבן סורר ומורה יהפוך לעובדה יהיה הרבה יותר נמוך. נו, אמר לי המנהל, ומה התובנות החינוכיות שחז"ל מסיקים מהמקרה שלא יכול לקרות? הרבה מאוד, אמרתי לו. אחת מהם עוסקת גם בשאלה שלך. שאלת את עצמך, למה פרשת בן סורר ומורה ממוקמת אחרי פרשת אשת יפת תואר ואחרי פרשת בן השנואה? בדיוק בגלל זה. חז"ל מסבירים שזה לא במקרה. הם טוענים שהפרשיות האלה הן המצע שעליו צומח בן סורר ומורה, וזה כתוב במדרש שבו חז"ל מסבירים איך הסיבה לנישואים של ההורים משפיעה על הילד שיוולד להם, וכך כתוב במדרש. 4 מידות בדרך ארץ כתוב. יש נושאים אישה לשם זנות, ויש שנושאים אישה לשם גדולה, ויש שנושאים אישה לשם ממון, ויש שנושאים אישה לשם שמיים. מי שנושא אישה לשם ממון, אומרים חז"ל במדרש, סופו שמצריכים אותו לאחרים. לעומת זאת, מי שנושא אישה בשביל כבוד, סופו שמעמיד עליו מאותה המשפחה שממעט זרעו אחריו. ומי שנושא אישה לשם זנות, סופו לצאת ממנו בן סורר ומורה.
ככה כותבים חז"ל. השאלה היא רק, למה? למה מי שמתחתן לשם תאווה יצא ממנו בן סורר ומורה? והתשובה פשוטה. כשאנחנו מחנכים לערכים, ההצלחה שלנו תלויה בשני מרכיבים מרכזיים, בדמות של המחנך ובמעמד שלו. כשהורים מחנכים את הילדים שלהם לערכים, הילדים בודקים אם כדאי להם לקבל את המטען הזה מההורים. זה לא מובן מאליו. ערכים הם מטען מאוד מאוד מגביל, ולכן באופן טבעי הילד יתנגד לקבל אותו. כדי שהוא יסכים, הוא בוחן קודם כל את אלה שמנחילים לו את הערכים. דבר ראשון הוא בודק אם הם, ההורים המנחילים, מתנהגים על פי הערכים שהם מבקשים להנחיל לו, כי אם לא, אין סיכוי שהוא יקבל אותם מהם, כי אם הם לא מאמינים בערכים שהם מנחילים לו, אז למה שהוא יאמין? והדבר השני, והוא לא פחות חשוב, כיצד נתפסים ההורים בעיניו? האם הוא רואה בהורים שלו אנשים מוצלחים? האם ההורים שלו משמשים לו מושא להערצה? למה זה חשוב? כי אם לא, הוא לא יכבד אותם, ואם אין לו כבוד אליהם, הוא גם לא יקבל מהם את הערכים שהם מנחילים לו, גם אם הם מתנהגים על פיהם, וזה בדיוק מה שחז"ל כותבים במדרש. ילד שאבא ואמא שלו התחתנו בגלל תאווה או ממון, חז"ל אומרים שזה מקרין על הבית, זה משרה האווירה, שלמרות הערכים היפים, הכסף והתאווה בבית הזה הם העיקר, ולכן הוא לא יקבל מהם את הערכים המכובסים שלהם. ובקשר למושא להערצה, אז ככה, ילד שיודע שאמא שלו היא אשת יפת תואר שנלקחה על ידי אבא שלו במלחמה, ילד כזה לעולם לא יראה באבא שלו את הדמות הראויה ביותר להערצה, ולכן אומרים חז"ל, מזיווג כזה, איך לא יצא בן סורר ומורה כשהתאווה היא נר לרגלי ביתו. אתה מבין, אמרתי למנהל, באמירת דרוש וקבל שכר, חז"ל רוצים ללמד אותנו איך נוצר בן סורר ומורה, ולכן הם מצביעים על הפרשיות הקודמות, על אשת יפת תואר והתאווה, ועל פרשת האישה השנואה שעוסקת בכסף. למה? כי הם רצו ללמד אותנו שבית שמה שחשוב בו זה התאווה והממון, לא יוצאים משהו יותר טוב. אלה, אמרתי למנהל, הגורמים הסמויים שמשפיעים על החינוך. יכול בהחלט להיות, אמרתי לו, שהילדים האלה שבגללם ערכתם את יום העיון הזה, באים מבתים טובים שמחנכים בהם לערכים חשובים. השאלה היא רק, מה המסרים הסמויים בבתים האלה? אם יש בהם אחד מהמרכיבים שהזכרנו קודם, זה הסבר מספיק טוב, למה למרות הכל הם עשו את מה שעשו. באמירת דרוש וקבל שכר אמרתי לו, חז"ל מלמדים אותנו שאם נלמד את פרשת בן סורר ומורה לאור הפרשיות שקדמו לו, נגיע למצב שבן סורר ומורה לא רק שלא היה, גם לא עתיד להיות. הבעיה היא, אמרתי למנהל, שבבתי הספר של היום, ומי כמוך יודע, אסור ללמד תורה מטעמי הדתה. ולכן לא מלמדים, ואם לא לומדים, לא דורשים, ואם לא דורשים, אז מדוע שנקבל שכר? שבת שלום.